כשזכה הדור הזה לנשמה הקדושה הזאת להציל את הדור. כולנו חיילים שלך בלימוד התורה ובהפצת דת ברבים. אם יימצאו 50 צדיקים בתוך העיר. מה זה בתוך העיר? בעיר. מילה מיותרת לכאורה. מה רבותינו אומרים? מה אומרים? המפרשים הקדושים בתוך העיר עוסקים בתורה, אבל מסתכלים מה יהיה עם העיר. אם יש כאלה, אפשר להציל את העיר. יש המשכיות. אם אין בתוך העיר, חלילה וחס, אין המשכיות. ברוך השם, התנועה הקדושה הזאת שהקים אותה מרן, להרחיב את התורה, להפיץ את התורה, לעמוד על השכבות החלשות, לראות שבני תורה יוכלו להשיג דירות בזול, שיוכלו לעמוד בנטל של הכלכלה. מורנו ורבינו, זה דאגתו, לראות את המסכנים, את החלשים שלא יכולים חס ושלום להתקיים. עומד מורנו ורבינו, תעשו את זה, תעמדו, אפילו צריכים לפרוש, תפרשו. אין דבר כזה, חייבים להחזיר להם את הביטוח לאומי, חזיר. ככה מורנו ורבינו עומד. זה מגמתו, וזה מגמת התנועה ונציגיה העיקריים, הרבנים החשובים, הרוצים בהעברת התורה ולהציל את עם ישראל מהתבוללות, להציל את עם ישראל ולחסן אותו, לחזק